מחר 30 שנה למותו של שייקה אופיר, על שמו כמובן הפרס הזה. שלום ליונתן גת מכאן תרבות, מגיש גיבור תרבות ישראלי, גיבור ישראלי, מה שלומך? היי, לילה טוב, כל טוב. אתה מקדיש את הפודקאסט שלך השבוע לשייקה אופיר, אתה כותב עליו גם ספר. נכון. עברו 30 שנה, אנחנו פחות או יותר בשנתון הזה של ה-30, כן. לא ממש הכרת אותו, מאיפה החיבור? אני מעריץ אותו מגיל כלום. אשמח הקלטות? את יודעת, הוא לימד אותנו ערבית קצת כשהיינו ילדים, השוטר אזולאי, הצדה המפורסמת, הוא פשוט אימג' בלתי נשכח. ואתה פשפשת עבורנו בארכיונים ומצאת דברים שאיכשהו פחות התגבשו לתוך הדמות המוכרת בקונצנזוס הישראלי. זה מדהים. שייקה אופיר הייתה לו הבטחה להיות כוכב ענק בארצות הברית. הוא היה שם בסוף שנות ה-50, הופיע עם שירלי טמפל, הופיע עם מרלן דיטריך, שזה בערך כמו מדונה, רק פי 30 יותר מפורסמת אז. ואחד הדברים המדהימים שמצאתי בארכיון זה הופעה בסדרת טלוויזיה של אלפרד היצ'קוק הגדול, ושם הוא מגלם בובת שעווה. ורק שייקה אופיר יכול לעשות את זה. להיות מול המצלמה ולא למצמץ לשנייה כמו בובה. בואי תראי. Actually, I've only been in London for a few months. This is the young man that you had an encounter with a little while ago. His name is Baudet, or was. Yes, I'm afraid he'll be the last star boarder in my den of murderers. זה לא קטע שהקהל הישראלי ראה, זה קטע די מדהים. לגמרי. הוא פשוט נראה כמו בובה ונכנס לחיים. מדהים. הוא דורג בלייף מגזין כאחד משני הפנטומימאים הכי גדולים במאה. הוא ומרסל מרסו. אז מבינה שיש פה גם איזה סוג של החמצה כזאת, כי הוא בעצם היה בדרך להיות כוכב אמריקאי גדול, להקו אותו לסדרה על פי הסרט של דני קיי, חייו הסודיים של וולטר מיטי, והוא חזר לארץ כי הוא התגרש והייתה לו בעיה עם הסוכן שלו והוא החמיץ את זה, החמצה. בעולם לא מציינים את ממשיך דרכו של צ'פלין ואת 30 שנה לכתו. כתבו עליו בניו יורק טיים, על כמה אנשים כתבו לא, אבל עכשיו זה שהוא עדיין? ממשיך של צ'פלין. לא, עכשיו לצערי אני חושש שדמותו נשכחת, לכן טוב שאנחנו עושים את האייטם הזה. טוב, אצלנו אנחנו ממשיכים להתרפק וזה כיף, כי הגשש החיוור ועוד שורה ארוכה של אומנים בקולנוע, בתיאטרון הישראלי, חייבים לו הרבה מאוד. הוא ביים את הגששים בפעם הראשונה, ואת יודעת שגברי בנאי אומר שבלידי שייקה אופיר הם היו להקת זמר בכלל, לא קומיקאים. הוא זה שהביא להם את ההומור, הוא זה שהמציא להם את המערכונים, פעם הראשונה. הוא גם זה שהלביש אותם בחליפות. אתה יודע, אני זוכרת בתור ילדה שנורא רציתי ללכת המלך מתיה הראשון בחיכובו, ולא הספקתי לצערי, אבל הבאת לנו משהו מ-87, השנה שבה הוא נפטר מסרטן ריאות. קטע מרגש. מה שאנחנו רואים פה זה ההופעה הטלוויזיונית האחרונה של שייקה אופיר. פה הוא כבר גוסס מסרטן ריאות, והוא עושה את אחד הקטעים הכי גדולים שנראו פה בטלוויזיה, הוא חוזר לפנטומימה שאיתה הוא התחיל, והוא תופר את העין. בואי תראי. עכשיו פה רצוי תמיד לעשות שני קשרים. אתה עושה קשר אחד, זה בורח לך. זהו. עכשיו ניקח את המחט. לחיים, אל תדאג, זה לא כואב. בסך הכל אנחנו מחדירים אותה לכאן. זה לא כאבים, זה אחת. עכשיו נמשוך עד שנגיע לשני הקשרים. לחיים. ענק. עין בוכה, עין צוחקת. זה המצאה שלו. לא, בוחקת וצוחה. עין אחת צוחה, עין שנייה בוחקת. אגב, מי שרוצה מוזמן להיכנס לעמוד הפודקאסטים של אתר תאגיד השידור הציבורי, ושם להיכנס לגיבור תרבות, ושם להקשיב לתוכנית שלנו גיבור תרבות על שייקה אופיר. יונתן גת, תודה רבה לך, ולילה טוב. לילה טוב.